היי, אני מוש. וגם אני מוש. ואנחנו בנות 23 מתל אביב. אוקיי, זה שקר. אנחנו בנות 25 מתל אביב. ואנחנו הכי ראויות בעולם לקבל ארוחת ערב עם בשפקין. ולירד. כאילו דאבל דייט. כי נגיד אנחנו מאוד מאוד דומות, אבל מאוד מאוד גם לא. נכון, יש שוני ויש דומי. נגיד, מה דומה? שתינו מאוד אוהבות לראות ריאליטי. נכון, ומה שונה? זה שאני מאוד אוהבת את בשפקין. נכון, ואני את אלירד. כן. וגם בין אלירד ובשפקין יש שוני ויש דומי. נכון, כאילו מה דומה ביניהם? ששניהם בחורים מאוד רגישים. נכון, ומה שונה? שאלירד הוא זכה ב1,000,000 שקלים, אבל בשפקין הוא זכה בפרס בשווי 1,000,000. את מבינה מוש שיש הבדלים בין לזכות מוש, אם בשפקין היה פה, הוא היה אומר שפעם אולי היית אייפון, אבל היום מה זה דור שני? אוקיי, כי אם אלירד היה כאן, אז הוא היה אומר לך מוש שאת פשוט סטטוס בפייסבוק, פשוט אף אחד לא יתקן אותך. יש את מניעה?